סבלי מנגול. הקוקוס עם האורז והטיגון בשמן קוקוס פשוט עושה את זה, הופך אותו למעדן. נורא כיף לאכול, מאוד, מאוד טעים, מאוד פשוט להכין. ממש טעים, פשוט כיף. למעשה בהודו מכינים את האפם עם שמים שמרים או אבקת אפייה. אני מעדיפה איפה שאפשר בלי חומרים מטפיחים, אז עדיף. וזה כל כך טעים ככה שלא צריך. גם יש איזה מין ווק מיוחד כזה, הנה יש פה. זה ווק, אני לא בדיוק ווק, זה מחוות אפם. זה במיוחד לאפם, הם עושים איזה מין עגול כזה מיוחד. אבל באמת שלא צריך. זה כל כך פשוט וטעים להכין את זה ככה במחוות שלנו. אפשר לאכול את האפם באמת עם כל דבר. את הכרובית גם הכנסתי לתוך הצילום. יפה, הכרובית יפה, עם פרח. קוקו. יש לי? בשיניים האלה. זהו, מוכנה. תכינו בבית.